פעם אחת היה אריה שאהב רק תות. לא בשר, לא גבינה, רק תות פשוט. לא דייסה ולא קקה, רק תות הוא רצה. תות. לא עורף, לא לחם ולא ביצה. רק תות. ביער הרחוק ההוא, שבו הוא היה גר, לא היה תות. ישב האריה ובחר. ישב ואמר, פריטות! באה אמא שלו, הלוויה. שזיפים, סגלות, מרק, אבל אין טוב. יש אורז, ג'יפ, קבב וארטיק ומיץ ממותג, אבל אין. תפסיק לבכות, תפסיק לעונן, תעונן. אבל האריה בכה ורצה רק תות, וכל הזמן את עיניו ניגב בספח תות, ורצה רק תות. כל הזמן בכה וכל הזמן רצה רק תות. פעם אחת יצאו ילדים קטנים לטייל ביער, ולילדים ההם היה תות. כי במקום שבו הם גרו ושממנו יצאו לטיול, היה טוב. וכשהם יצאו לטיול, אמא שלהם שמה להם בשקי האוכל שלהם טוב. אנשים יהיו רעבים, יוכלו לאכול הרבה טוב. ראה האריה את הילדים והריח תות. ואמר, תנו לי תות. נבהלו הילדים מאוד. הם פחדו מחיות גדולות. הם גם לא ידעו את שפת האריות. חשבו אולי הוא רוצה, וואו, נדרוך אותם. והם ברחו מהר מדי. וכשהם ברחו, נפנו להם תיקי האוכל עם התות. הרים האריה את התיקים והתחיל לאכול תות. תות. אולי יש הרבה עוד. ואכל עד שגמר הכל ואמר, אוכל לחם, אוכל אורז, אוכל ריבה, אוכל גבינה, אוכל קפות, אוכל מה שהוא. וכבר לא בוכה ולא מתנהג כמו טיפש.
בטח רוצים לישון, אז הילדים חזרו הביתה מהר וביקשו לאכול. כל אמא ואמא שואלת ילד שלה, מה אתה רוצה חמוד לאכול? וכל ילד וילד עונה לה במילה אחת, איזו מילה? לא. על הגדולים אתם חזקים מהחיים.